נתחיל. שלום נשות העולם, שלום אביבה בן נהרי, זה כבוד גדול לארח אותך כאן. אני רוצה להתחיל עם רגע של שקט, עם רגע של התכנסות לתוך הרחם, עם רגע של היזכרות באימהות שלנו, בסבתות שלנו, בשושלת הנשית שלנו, עם רגע של כיבוד המחזוריות שלנו, שעליה אנחנו כאן באות לדבר. תודה. ברוכה הבאה, אביבה. אני מביאה את ההתרגשות שלי ואת ההתרגשות של נשים בעולם לשמוע את הסיפורים שלך כמישהי שגדלה באתיופיה וחיה את המחזוריות הנשית שלה בתוך בית הנשים, בתוך בית הנשים שקראו לו מרג'ם גוג'ו, שאנחנו נדבר על השם הזה והמשמעות שלו. אנחנו כנשים בעולם היום רוצות להתחבר למחזוריות שלנו דרך האחווה הנשית, דרך הישיבה ביחד, אבל אף אחת מאיתנו אין לה זיכרונות חיים, יש לנו זיכרונות פרה-היסטוריים, אבל לך יש זיכרונות חיים, וזה מרגש, והסיפורים שלך ממש ראויים להישמע. אז אני רוצה להתחיל בשאלה, מה הזיכרון הראשון שלך מבית הנשים, מרג'ם גוג'ו באתיופיה? מה זה מרג'ם גוג'ו? ככה סיפור. אנחנו ביתי ישראל, זה הסמל בין מרג'ם גוג'ו, למה אמרו מרג'ם גוג'ו? כן. מרג'ם גוג'ו זה שם גנאי, מרג'ם גוג'ו. זאת אומרת, למה את מקבלת כל חודש בחודש ומחזור, זה מרג'ם גוג'ו. אבל אנחנו כנשים מגיל 15, 14, 13, מתחילה, תדעו את האמא שלה. זאת אומרת, אמא שלה היה לה בגיל כזה, וגם היא מקבלת בגיל כזה. אז היא רואה, אמא שלה, מתי יש לה. זה נקרא לא מרג'ם גוג'ו, נקרא, אנחנו אומרים, יור אבבה. זאת אומרת, פרח של חודשי. כאילו פרח של חודשי. חודש? פרח של חודשי. זאת אומרת... חודשי, הפרח החודשי. הפרח החודשי. זאת אומרת, כל חודש את מקבלת פרח. זה שם של חודשי, זה הפרח. כל חודש מקבלת פרח. זאת אומרת, יור אבבה. אם אני מתרגמת אותו בעברית, מחזור חודשי, זאת אומרת, כל הפרח חודשי. כל פרח נפתח איכשהו. גם האור אבבה נפתח בגופי, יש לו תקופה מסוימת. לי יכול להיות ב3 שבועות, לה יכול להיות בחודש, לה יכול להיות בחודשיים. לכן, אבל יש לנו מקום, לכולנו מקום משותף. המקום הזה משותף, גם אמא שלי, גם דודה שלי, גם אחותי, גם שכנה, גם דודה, יכולה במקום הזה להיפגש. זאת אומרת, זה מחזור כלשהי, המחזור שלי מתנגש עם אמא שלי, כל פעם אני יכולה להיות עם אמא באותה מקום. כן. אם אני ככה הולך, ואז אמא שלי יכולה גם ללדת, אותה מקום שלה. המקום הזה, המקום המשותף הזה, מי שגם מביא תינוק, גם המקום שלה עד גיל, עד תינוק נולד, שחר ברית, סופרים לו 40 יום. אם זה בת 50 יום, 80 יום, סליחה. ואז ככה, וסופרים, כל אישה מעבירה את התקופה שלה ברגע שהיא בודקת האם שהיא נקייה, איך היא בודקת. והיא יכולה לספור לפי 7 ימים, יש אלו גם אחרי 7 ימים לא מתאפשר להם להיות נקיים, והם בודקים בדבר בבד לבן, האם הבד לבן אלו שינוי, והם מרגישים שאני נקייה. אז הוא הולכת לנחל, נחל זורם, יש לו שם מעיין,
היא שוטפת בגדים שלה, גם את הגוף שלה, מתארת, בסוף היא טובלת, ואז חוזרת הביתה, יושבת בחוץ. בחוץ שהיא יושבת, מחכה עד יחשך. החושך הזה, שעד שאני זורקת אבנים, אם האבן הזה הלך, אני מזהה, עדיין לא חושך. אם אני זורקת אבנים, האבן הזה לא יודעת איפה נפל, ראש חושך, אני מותר לי להיכנס הביתה, לילדים שלי, להיות תורה לבן שלי, אז אני נכנסת לבית. כך, נולד לי תינוק באותו לילה, אם אני מתחרת להיות בהיריון, הילד שלי, בגופו, בראשו, בשכלו, אין דבר כזה שיהיה לו בעיה בריאותית. אין דבר כזה, 12 ילדים אני מביאה, אין דבר כזה שמה שאני רואה בעולמנו, רואים שם. אין בית ישראל, אין לנו דבר כזה. לבית ישראל אין דבר כזה שהוא חולה, יש לו דיסמוניה, יש לו... מה לא, מה זה? אין דבר כזה, אנחנו לא מכירים דברים כאלה. אז ככה, לאחר שתינוק גם אמא מתאפרת, והיא צריכה לדעת מה היא רוצה. יש כל אישה, מתי שהיא בהיריון, יש מהשיגעון שלה, היא רוצה חלב, היא רוצה, לא יודע מה, כל אחד שטויות, סתם, היא אומרת, אני רוצה זה, אני רוצה זה, אז אישה שהיא רוצה זה, חייבים להביא לה, לא משנה איזה שטויות, משהו תרצה להביא לה, למה? שלא יהיה לו סימן לילד, שלא ייוולד עם סימן, ומביאים לה כל מחל, זה מה שאני בילדותי, וגדלתי, ולאחר גדלתי, גם אני התחתנתי, גם הבאתי ילדים, גם אני הייתי באותה מתכונת של אמא שלי, עד שאני עליתי לארץ ישראל. זה לשאלה. זה השאלה. אז תודה. אז אני רוצה להיכנס לתוך הבית של אנשים, לתוך הפרח החודשי, ולשאול על ההוואי שהיה לכם שם בתוך הבית, כשאתם שם נשים ונערות ביחד, מה מיוחד בלהיות שם? תספרי לי סיפורים מתוך הבית. כן. זה מיוחד שמה, שאני קשה להמציא מילים, כן. כמה שהחוויה הכי יכול להיות בעולם, אף אחד לא יכול למשש אותו ולנגעת בו, גם הסבר, אין לי הסבר. שמה נשית, לבד, חופשי. את אוכלת מה שאת רוצה, את מדברת מה שאת רוצה. אם שיחה אישית, אם שיחה לא משנה מה, כל אחד מביא את הבידור שלה, כל אחד מביא את החופשיות שלה, את הפנטזיות שלה. זה אומרים, משהו דיברנו בתוך הבית האישה, לא יוצא לבית, אומרים. נשאר. סוד. החוויה שלנו נשאר. כן. איך עם בן זוג שלי הייתי בהתחלה, אחר כך זה, בלידה זה קרה, זה ככה, בלידה השני קרה, כל הסוד, כל האחד מאכלים, כל מה שהסתגלה, מה היה לה מאתגר, היה לה כיף, היה לה טוב, איך כל דבר יש שיחה רצינית במהלך 7 ימים. יכול להיות 7 ימים גם ממשיכים. אז שמה, הדברים שמדברים, מלווה לאישה להתחזק. כן. נותן לה חיזוק במהלך השנים, שתהיה סבתא, שתהיה אימא, ממש דומיננטית. יכולה להיות חזקה יותר מגבר בשכל, לא בכוח. בשכל שלה יכולה לעשות אותו את הגבר ככה, על הסגר, והיא יש לה, קיבלה בימים האלה, הכי יכול להיות כוח, הכי יכול להיות סוד מאנשים המבוגרים. והילדה הקטנה לומדת, וגם היא יכולה להחזיק בית יותר מאמא שלה גם, ועוד משתכללת. אז ככה עברו הימים הטובים נקרא. אבל מסתערת
שלא שאלת אותי היום, אחרי שבאנו לפה, משדרים אותו, היו מסכנים, היו דוקויים, היו כאלה. למי היה 12 קלות? רק לאתיופית הזאת, שיכולה להעמיד אותם ברגליים. למי היה 7 בנים, 7 בנות? רק לאמא הזאת. אמא הזאת יכולה להעמיד כל הקלות. לכל החתן שלה יכולה להחליט מה לעשות. היום יכולה אמא אחד להשפיע אפילו לבן שלה? תעזבי לחתן. היום זה המסכן היה ממך לילה, אני לא יכולה לפרש ככה. היום יש מישהו מביא 12 ילדים? אין 12 ילדים להביא, לצערי. כן. אז אנחנו נחזור לבית של אנשים, אבל את אומרת עכשיו שיש מחיר כבד שלכם, ששילמתם אנשים כשבאתם לארץ, לישראל, שילמתם מחיר על זה שאין לכם כבר בית נשים. מה איבדתם בזה שאין בית נשים? אוקיי, אז מה איבדתם? אני אישית, כמו פה בארץ ישראל, יש פחות חזק, יש חזק בדת. יש אלו שחזק, יש אלו לא פחות חזק. עכשיו, אני באתי מבית יותר אמונה שלהם חזק. אז אני באתי, קשה מאוד, יצאתי בדרך, קיבלתי בדרך את האור הבא, נקרא זה, פרח חודשי, שסיפרתי לה בהתחלה. כן. מאוד היה קשה לי, איפה שאנחנו יושנים במדבר, את חייבת לישון אחד על השני, כל אחד לישון אחד על השני, קרוב, כדי שלא יבואו, המורה דרך אולי לא יגנוב אותנו, המורה דרך אולי לא יעשה לנו בעיות. כאילו קשורים אחד על השני, תופסים אני מה לבגדים מכל אחד, אבל אסור לנו לגעת. אסור לגעת, בזמן הזה איבדתי אמונה. איך אני יכולה, אנשים יגעו בי, אני תמייה כבר, אני לא טבלתי, אני לא הייתי צריכה להיות במרגם, אני הייתי צריכה להיות בבית האישה שלי, אבל מה, לאיזה מבחן יצאתי? לאיזה מבחן הגעתי? מאז שם הגענו לסודן. בסודן עוד יותר שכחנו גם את היום וגם את הלילה. גם ביום אנחנו לא יודעים, גם בלילה אנחנו לא יודעים. שכחנו איזה יום גם. אז בזמן הזה התחלנו להשתגע, כאילו, את לא יודעת, לא מעניין אותך לך על זה, לא אכפת לך על זה. ולאחר שכמה תקופה, עברנו לארץ ישראל. באנו לארץ ישראל, הגענו, שקיבלנו בית, שכמו, תראו את הבית הזה. אז עכשיו אנחנו, אין לנו, איפה אנחנו נמצאים, אנחנו לא יודעים. לא שמח, ולא בוכים, ולא מחייכים. אז אנחנו, הכל שפה, אין מישהו מדבר איתך שפה, את לא יודעת בשפה, את לא יודעת בתרבות, את לא יודעת במאכלים. מאכל שלך, אין מאכל פה. מביאים לך דברים ביצים, סוכר, לחם. אנחנו לא רגילים לחם, לקנות לחם מוכן, אז זה כבר הפך להיות, לא יודע מה. אנחנו אמרנו, איפה בית נידה? אומרים, איפה אתם חיים? מה זה בית נידה? מה זה אתם מדברים? מתי שנשים שיש להם מחזור, איפה הם יודעים? סליחה, לא מספרים. אסור שידעו אתם במחזור. בואי לנו. אבל אנחנו נוגעים בהם, הם נוגעים בנו. אסור לספר, זה אסור. אז מה עושים? במידה שאנחנו התביישנו, נכנסנו לחדר, לא יעזור. אחר כך אתה עולה להביא קניות, לא יעזור. אחר כך, אומרים בחדר שינה, לעשות מיטה נפרדת, להפריד אותו, רק בא לישנית פה, בזמן המחזור. אמרנו, יא אלוהים, איפה? זה בארץ הקודש, פה בארץ ישראל, דווקא בארץ הגויים, כל שאמרנו, אפילו בשבת הייתם צריכים ללכת לבית כנסת.
אישה במחזור גם בבית כנסת? כן. זה מאז איבדנו את הכל. לא חשבנו זה מדינה יהודית. זה בכלל לא בחשבון. אנחנו סתם מכרנו את התיאור שלנו איפה. אחרי זה, הקימו עד שהרב יבוא. הגיע הרב שלנו, אנחנו באנו ראשונים, לא היה לנו גדולים. אחר כך הגדולים באו, שאלו, השאלה, זה נכון. אנחנו לא יכולים לעשות דבר כזה, אין דבר כזה, לא קיים. זה היה בזמן בית המקדש קיים, בזמן הזה היה טהרה, מישהו מטפל בגופו של אדם, מה שאתם עושים עכשיו, מישהו שמטפל באמת, 7 ימים יחכה, יקבל טהרה, דברים כאלה אין פה. אין, לא יחזור, אין קיים. 6-7 ימים, בלידה, אין דבר כזה. כן. וואי, מה נעשה? איך? כל כך שילמנו מהיר כבד, כמה אנשים לא מצאו אפילו חול, אדמה, זרקנו אותם במדבר, לא קברנו אותם כמו שצריך, ובנו בשביל להתייחד במדינת יהודי, ואיפה שהיינו דווקא עם גויים, שמרנו, כן. כל השמירה. בסוף, חלילה לא לנו, אישה בבית, עם גבר באותה חדר, צמר ואש. איך יכול להיות? צמר, גבר ואש, איך יכול להיות שמירה? איפה יכול להיות? בסוף, ראינו ילדים נולדו, חס ושלום, לא בסדר. ילדים בכלל לא מקשיבים להורים. הפך להיות את ההובבו, הפך להיות עכשיו רחוק מחשבות. הדברים האלה איבדנו, זה איבדנו. הכי הדבר שיהודיות ביתי ישראל שמרו שנים, זה איבדנו. כן. מה שאני מבינה ממה שאת אומרת זה שאיבדתם את הזהות, הייתה לכם זהות כנשים וכגברים וכקהילה, וכל זה הלך לאיבוד. ואת אומרת שחלק מהתוצאה של מה שהלך לאיבוד, זה שעכשיו הילדים חולים במחלות שלא היו, הילדים לא מכבדים את ההורים. בדיוק. וזה, את מחברת את זה למנהגי הבית של אנשים, למנהגים של נשים שהיו בחברה של עצמן כל חודש כשהיה להם פרח חודשי, את מקשרת את זה. כן. זה לא היה מנהג, זה שהיה של דת של בית ישראל חייב להיות, זה היה צריך להיות. זה לא מנהג לאיזה גוף, לאיזה בן אדם מיוחד או לאיזה שהוא, אבל זה משהו שקיבל משה בהר סיני, זה כתוב, זה לא ממציאים, אבל טכנולוגיה מתקדם, הולכים תופסים של דת אחר, תופסים שמערבבים, ועכשיו אפילו שעכשיו, הנה, קורונה הגיעה, אבל אם באמת לא היינו מערבבים את כל הדת ביחד, היה סימן צריך לקבל. ישראל חייב לקבל סימן. ישראל חייב לקבל סימן. למה? הוא לא יכול לקבל עם כל העם את המחלה הזאת. היה צריך לקבל משהו. איך יכול להיות? יצאו ממצרים. אף פעם לא קיבלו מכות. כל המחלות עברו. בית ישראל לא נגע בהם. אם היינו עכשיו שמרנו כמו באתיופיה, כל הדת שמר, אם היו, נתנו לנו גם פה, במקום לזלזל, במקום להביא לנו כל מיני נטשה, אתה זה, מי אתם בכלל, וכל מיני שטויות, והיה שומר אותנו מכל המחלות. בבית ישראל אסור לטעות, אבל כל זה הביא את המחלה. בעקבות הזאת, בעקבות העננות הערנו, שתעצמנו, מתי בחוץ לארץ לא יורד גשם בצורת, שאומרים בהם לבית ישראל,
בבקשה, תתפללו, תצאו להתפלל, שהוא מקשיב לכם. אתם תצאו להתפלל. מבקשים מביתי ישראל, הולכים מתפללים, כרגע שעולים להר, עולים מתפללים, עוד לא סיימו לרדת לבית שלהם, יורד מבול, אבל גשם חזק באותה תפילה, אני זוכרת, שלוליות הגשם, הרוח, הרבה עושה נזק, אבל יורד גשם, הרי זה ממשיך לרדת גשם. עד כדי כך היו תיאורים הקייסים שלנו, היו תיאורים הדיבור שלהם. יש איזשהו הייתה סוד, קוד שלהם, אף אחד לא יודע. אבל עכשיו אין קוד, אין סוד. אישה לא לומדת, ילדים לא לומדים מאמא. אמא הולכת ממדריך אותה לבחורה, מדריך אותה קופת חולים. הדרכה מקבלת מקופת חולים. הדרכה מקבלת, לא יודע מה. בעל ואישה זה בין לבורא עולם. בורא עולם לבין אישה, אישה לבין בורא עולם. בעל אותו דבר. גם אם יש להם סוכסוכים, לא יכולים להסתדר, הולכים לרב שלהם, רק הסוד יוצא רק לרב. מה הבעיה? מה קרה? למה אתם לא מסתדרים? תספרו מה? רק סיפור הולכת לפי הרב. לא לעובדת סוציאלית, לא לאנשים שזר מספרים את הסוד של האישיות. עכשיו אין סוד. אבל סיפרו אחת לשנייה, בבית של אנשים סיפרו אחת לשנייה את הכל. בדיוק, מוצאים פתרון שם מוצאים פתרון, שם מקבלים פתרון. לא משהו זר, לא משהו מחוץ למערכת שלנו שצריך לשכנע. אין מישהו שלהשפיע על האישה שיש לה מה להגיד. כן. זה משהו פה עבוד. כן. לא רק במשפחה. למדינה עצמה גם אנחנו מסתערים, התיאורים באים פה, בוכים המבוגרים. עד יוצא להם דמעות. לפני חודש נפטר בנתניה, רב אתיופי, 5 שנים לא דיבר. לא בגלל לא רוצה לדבר, סתם לו תפה. היה חזק בדת, תמיד בכה. בארץ ישראל, בארץ הקודש, יש הכל. אין בעיה, שפע, אבל אין דת. אין מחברים בין לבינינו לבין בורא עולם, אין מי שיחבר אותנו. כן. הכל טוב וטוב. אין מקום מיוחד. כן. אז הוא נפטר לפני שבוע, נפטר, היום 7 שלו. כן. ממש הוא בכה בדמעות. כן, כן. אז בואי נחזור לבית של אנשים. מה הכי אהבת שם? המאכל. מה זה? המאכל שלנו. המאכל? המאכל, אוכל. מה אכלתם ומי הכין לכם? אנחנו יכולים לקבל, וואי, איזה נוסטלגיה את מביאה לי. לנו, לבית האישה יש סיר חרסיני, לא סיר, יש חרסיני ענק כזה. החרסיני הזה תמיד נשאר בבית האישה. ואת מחממת מים שם, את שמה חמה. את שמה גם יש פשטן התוכנת, וגם יש קמח של מיוחד, כמו קמח מיוחד, לא יכולה להסביר לך, את מערבבת אותו, את שמה אותו על האש, כי בבית אין לך זמן להכין אותו ככה, לבשל אותו, אין לך זמן, יש ילדים, יש משפחה, או בערב באים כבשים, עיזים, פרות, מטפלת בבוקר, לחלוב ברע, המון בלגן. אבל בבית האישה, אין לך מה לעשות. רק לדאוג לעצמך. האישה הזאת היא מערבבת, האישה הזאת שמוזגת, האישה הזאת שוטפת את הכוסות,
לאט. לא, מהר, יש לי עבודה. אין דבר כזה. את שותה כמו שצריך. זה השתייה הזו, הוא עושה לך טוב לגוף. הוא עושה לך טוב, מנקה לך את הכל לגוף. אומרים לו שיש חיטה מיוחדת עג'ה, זה גודל רק עם חומוס, גודל עם חומוס, אבל כמו גרסים, כמו חיטה, אבל בתקופה של חומוס גודל, לא עם הגשם, כאילו בלי גשם גודל, וזה בריא לאישה. כל האוכל אני זוכרת. ממש אני זוכרת. איזה יופי. ואת יכולה להכין את זה היום? אני יכולה להכין, אבל לא יהיה טעים כמו אז. לא יהיה טעים. זה משהו היה מיוחד, בגלל בתוך הבית הזה, שגם רוחניות יש לו. אנחנו מחוברים בינו לבין עליון, מתחברים, שכל דברים שלנו טעים, גם הדיבור שלנו באחד בשני, מתגעגעים, מי שנכנסת הביתה, מתגעגעת לזה, מישהו לא הגיע הזמן, נשאר בבית האישה, מישהו שהגיע הזמן שלה נכנסה הביתה, אוף, למה נכנסתי הביתה? למה לא הקיתי? תמיד היא מתגעגעת למקום הזה. כי למקום הזה להגיע לשם, למישהו שיש לה חודשי, זה מקום הזה מבורך בשבילה. היא נחה, ויש לה סיפוק מכל הדברים. כן. גם שיחה, גם אוכל, גם נחת, הכל. כן, כן, כן. והבנתי שהייתה גם שפה סודית. איך? שפה, שהיה לכם שפה סודית של נשים? כן, כמו שעכשיו למשל, היא מקבלת מחזור, כמו עכשיו, גם עכשיו יש לנו סוד, עכשיו למשל, אנחנו לא יכולים להגיד קיבלת מחזור. אנחנו אומרים פה, דודה שלה הגיעה? ככה אומרים. דודה? אנחנו בבית יש לנו סוד. מה אנחנו אומרים? אנחנו לא אומרים, אם את הולכת לבית האישה, אנחנו אומרים, תגידי, את קיבלת את הדודה? הדודה באה לבקר אותך? ככה אנחנו שואלים את הסוד שלנו, אבל אף אחד לא יודע, איזה דודה באה? אנשים לא מכירים, הדודה שלה איתה, רק לוקחים אותו לדודה. אבל אנחנו יודעים, דודה זה מה שאנחנו מקבלים. כן, כן. זה הסוד. כן. לכל אחד יש לו סוד, לכל הבית. איך היה היחס לנשים כשהם גמרו את השנים של המחזוריות והם נכנסו לגיל המעבר? איך זה היה? את אומרת, הרווקות? לא, בגיל 50, 60, כשכבר אין מחזור, נכנסים לשלב הבא, היה עם זה טקס או כבוד, או מה היה קורה? לאישה שהיא סיימה את המחזור, לידה, קודם לידה, אחר כך המחזור. ולאישה הזאת, היא מקבלת כבוד גדול, היא לקלה מלווה, לקלה. מכינה לה לעיניים שלה קול, היא מכינה לה לחתונה את הבגד שלה, היא מכינה לה, יש גם לידיים, יש לנו כמו הינה, היא מכינה לה, גם האישה הזאת מסיימת את המחזור, גם היא צריכה להיות שרק התחתנה בתולה נשארה עם בן זוג שלה. היא נחשבת רבנית קדושה. קדושה, היא יכולה לחתן, היא יכולה לעשות את הכל, היא נשארת בבעל ראשון, היא נשארת בתולה בבעל הבתולה שלה, הייתה ילדה קטנה, התחתנה, נשארה לכל החיים עם בעל שלה, ויש לה יותר כבוד מכל האחר. כן. אז זאת אומרת שכשהיא גומרת את השנים של המחזוריות שלה, היא נהפכת לקדושה. קדושה מאוד. כן. יכולה להכין כל מחל לקדושה.
כל מחל של להקריב אותו להריון. כן, כל מה אין, היא יכולה לעשות כל מיני דברים לקדושה. היא יכולה, מותר לה. כן. מותר לה, למה? היא לא מקבלת מחזור וזו סיימה. סיימה הייתה, זה היא קדושה, או פנוי קדושה. אז רציתי לשאול אותך אם היה טקס מיוחד, היה טקס מיוחד לילדות כשהן מתחילות את המחזור הראשון, ולנשים כשהן גומרות את המחזור? לנשים שהן גומרות את המחזור, אני לא זוכרת, אוקיי. אבל לבנות, לבחורה שסיימה את המחזור, אני לא זוכרת כל כך איזה כבוד היה, איזה תחס היה, אבל לבחורה, לילדה שהיא מתחילה, כן. מחזור, שלא תתבייש, כל האימה, כל אחד מביא לה מאכל מיוחד, ושתהיה מיוחד מהבית, לא בתוך בית האישה. לא בתוך בית האישה, אבל מהבית מיוחד, כל מיני דברים, בשבילה כבוד מביאים לה מסביב, ותמיד מדברים את היפה, כולם רואים אותה כמו קלה. מעודדים אותה, היא קיבלה את האמא שלה, קיבלו את המודל של אמא קיבלה, כבר היא התחילה סוף סוף, כבר היא גדולה, כבר היא נותנים לה הרבה כבוד לאישה שהיא מתחילה. כן. למישהי שמסיימת, אני לא זוכרת. כן. לא זוכרת. והילדה שמתחילה היא, גם הגברים יודעים שהיא התחילה, גם הם נותנים לה כבוד או רק נשים? כולם. כולם. היא בקהילה מוכרת, היא הולכת למקום הזה, רואים אותה משם. כולם, מישהו הולך לשם, כולם מכירים אותו. כאילו, המקום הזה מוכר, זה לא מסתירים דברים, לא כמו שבבית, אבל שם מי שנכנסים, ידוע שהיא התחילה. הילדה הזאת התחילה. כן, כן. ואז הפעם הראשונה שלה, היא מקבלת יחס מיוחד בתוך הבית של אנשים, כשזו פעם ראשונה שם? מקבלת יחס מחמתה, מאימה, זה כבוד מאוד, מאוד מקבלת הראשון שלה שהיא מקבלת. מאוד, מקבלת פינוק, מקבלת הרבה פידבקים, כל אחד אומר לה, איזה גדולה, זה, כאילו נותנים לה יותר, כאילו שתרגיש כיף. כן. את זוכרת את הפעם הראשונה שהלכת לבית של אנשים? כן, כן. וואי, אני בכלל, שלי מיוחד. למה מיוחד? לאחר שהתחתנתי, לא התחלתי בזמן. באיזה גיל התחתנת? התחלתי בגיל 12. ובאיזה גיל התחתנת? בגיל 12 התחתנתי. התחתנת בגיל 12, אוקיי, ועוד לא היה לך מחזור. כן, עד גיל 14 וחצי, לא ראיתי מחזור. אמרו, מה קרה? חמתי אומרת, מה קרה? גם למחזור יש יקרה? מה זה? ילדים לא מביאים יקרה, אבל גם מחזור לא מביאים, מה קרה לה? דואגים, דאגו יותר, אמא שלי דואגת, חמתי דואגת יותר, כל האנשים מבוגרים דואגים, מה קרה? הייתה צריכה ללדת באמת בגיל כזה, אבל עכשיו אפילו אין לה מחזור, מה קרה? פתאום חברה שלי הלכה להביא מנחל מים, מזגה מים, היא באה, הגיעה לבית, והיא באה, מספרת לי, תגידי, כן, אני קיבלתי מחזור. באמת? איך, אני נכנסתי לבית, שמתי את המים, אחר כך יצאתי, אני ראיתי, קיבלתי מחזור. תראי לי. אני לא מאמינה לך, תראי. יצאנו, הלכנו באיפה שתירס, איפה שתפוח אדמה, יש מקום לבד. הסתכלתי, אמרתי לו, איזה כיף לך. למה אני לא? למה? איזה כיף לך, מה אני אעשה עכשיו? תביא לי הצעה, מה אני אעשה? לא יכולה להתחיל, מה קרה לי? למה קרה? למה? היא אומרת לי,
אל תדאגי, עכשיו יבוא. עכשיו אני אלך, קופצת, רצה, מתגלגלת, שמח, וזה. אני מקנה בה, כאילו אמרתי ככה, אני בצד, מסתכלת עליה, כאילו, מעצבנת. היא קיבלה, אני לא קיבלתי. מעצבנת, אני אומרת לה, ההרכה התגלגלה בכיף, התגלגלה, הלכה, והיא רוצה להיכנס מהאש גדר, היא רוצה להיכנס, אמרו לה, מה? שאת רוצה להיכנס? כן. באמת? היא נכנסת, פתאום שאמרו, את קיבלת? כן. וואו, איזה אסולס, טקס כזה, ממש. אני מקנה בצד, אני מסתכלת עליה. ואז אחרי שהיא סיימה, נכנסה, במחזור השני שלה, אני התחלתי. איזה כיף היה לי. איזה כיף היה לי. אחר כך ראית, רק פעמיים. הייתי אחר כך נכנסתי לרעיונית יובי. רק פעמיים. רק פעמיים. וכשבהיריון לא הולכים, עד הלידה, לא הולכים לבית של אנשים? בזמן ההיריון. בזמן ההיריון, אני לא ראיתי שמישהו יש לו מחזור. לא, אין מחזור, לא, אבל לא הולכים לשם בשביל פשוט לנוח? לא. לא. מישהו הולך לשם, מישהו שיש לו רק מחזור. רק מחזור. אז ברגע שאת בהיריון, את לא הולכת כל 9 חודשים, ואת הולכת ללדת שמה. רק שבזמן לידה, יולדת בבית, או באיזשהו מקום, מישהו שיש לו אימא, מישהו שיש לו סבתא, מזמינים כל האנשים מבוגרים, כל האנשים זקנות, באות, מסביב, ילד אחד צריך להביא, כל השכונה שרת עושה. עכשיו כל אחד מתפלל, וכל אחד משהו מצידו, מביאים אוכל, מביאים שתייה, תכס, בנים, בנות מסביב, התינוק הזה מחכים. אחרי שמתי יוצא, שומעים אותו, וואי, איזה שמחה, איזה שכונה. הילד נולד לבן אדם אחד, אבל כל השכונה, איזה שמח, איזה כיף. התינוק בוכה, שומעים אותו בקול, איזה שמחה היה. וואי, מזל טוב, מה זה שמח. בעלה מביא לה כבש, לשחוט לה כבש, ואחד מביא לה זה, מה זה אישה? הוא הופכת כבוד רב, וזה כל מישהי שאישה ראשון מביאה ילד, היא צריכה לקבל כבש שלם, לשחוט לה, וכבש מקבלת. כבש או כבשה. במהלך הלידה שלה היא צריכה לאכול. הכל צריכה לאכול כמו שצריך, להכיל לה, היא צריכה לאכול. בלידה ראשונה שאומרים קשה, לידה קשה, של עדיין הראשון שלה. וזה ככה התגלגל עד שאני הגעתי למקום הזה. כן. כל כך הרבה הלך לאיבוד. את חושבת שאפשר להחזיר את זה? הוא יודע, זה התוכנית שלו, גם עשה אותנו למבחן, גם הוא. כן. מה שמרגש אותי לשמוע זה כמה זה היה חלק מהחיים של כולן, של בנות, של נשים, לידה, שזה היה חלק עצום מתוך החיים שלכם. זה מדהים. זה משהו מדברים, לא כמו שהיית פה. לא כמו שתינוק שלך פה, תינוק שלה פה, אני יש לי הרבה חלב. חלב שלי אין לו סוף. גיסתי, אלא. אני מניקה. לתינוקות, ועוד נשאר לי חלב, עוד זורם חלב. כן. וזה ככה. הילד שלה חשוב לי מאוד. הילד שלי חשוב לה מאוד.
זה לא היה בשכונה, ילד אחד זה שאלה, אין דבר כזה. אם עושה דברים לא טובים, מקבל עונש מהשכן המבוגר. למה אתה עושה דבר כזה? הוא נותן לו עונש. לא צריך לחכות לאבא. לא להגיד למה אתה לבן שלי, אין דבר כזה למה עשית לבן שלי. פה זה הלך לאיבוד כל התרבות. אפילו ילד מה שיעשה, אסור לו שכן לדבר בכלל. כן, כן. איזה שכן, איזה זכות יש לו לדבר לבן אחר, יעשה משהו. אבל שם, בחוץ, לארץ, אין דבר כזה ילד השכן, שהוא מעשה דברים, לא עושה דברים, לא צריך לעשות, אסור לו לעבור את השכן בשקט. אז מה שאת אומרת זה שכולם היו משפחה, כל הילדים היו ילדים של כולם. אין רווחה, אין עובדת סוציאלית, אין משטרה, אין דבר כזה. אם אני רבה עם מישהו, חמתי צריכה לבוא להגיד לי, לא, אין דבר כזה. אתם אחים, אתם אחיות, אין דבר כזה לך עושים דבר כזה. אם אני רבה עם בעלי, בעל מלך, צריכה המלך שלך לתפוס אותו טוב, הוא מלך, תתפוס, הוא מלכה, תזהר, המלכה שלך, זה ככה משלימים, נותנים לנו כבוד, לא נותנים לאישה. גם את מלכה, לא רק הוא מלך, גם את מלכה. בטח, בלעדיה אתה לא מלך. אתה מלך, היא מלכה. אם אתה מלך, היא מלכה. והיא משוואה שניהם אותה ערך. אז עכשיו, באתי לפה, זה משהו אחר. כן. זה משהו אחר, משהו אחר, לא עניין של משהו אחר, גם העניין. הוא מסתכל עליי משהו אחר. הוא מסתכל עליי משהו אחר, היא מסתכלת עליי משהו אחר. כאילו, התרבות שלי נחוץ. התרבות שלי אין לו ערך. התרבות שלי, תזרוק, זה לא שייך אליי. תזרוק, אתה לא, כלום. אין לך כזה דבר. זה משהו שמוזר, קשה להבין אותו. קשה לעזוב אותו, קשה להבין אותו. זה משהו, אנחנו נמצאים בזה היסטריה, ואם אין לה תרבות, אמונה, תלך לאיבוד. כן. תלך לאיבוד, כמו הילד אין לו הורה. כן. זה מה שאנחנו מרגישים. זה מה שאני מרגישה אישית, אני לא יודעת אחרים. אני מרגישה אישית ככה. כן, כן. אני רוצה לשאול על הבת שלך, שעכשיו מנסה להחיות, לא מנסה, מחיה את המנהגים של הנשים, יש לה מעגלים של נשים בירח מלא, מה את חושבת על זה? אני חושבת, היא אישה חזקה, תצליח. עכשיו אני, התחילה גינה קהילתי, הקלאות. כן. התחילה הקלאות, אתמול הלכתי, רציתי אורגני. חיפשתי אורגניזם של הפירות, תירס, הלכתי, מישהי מבוגר, היא נתנה לו לעבוד באדמה. רגע, אני אראה לך, קניתי 100 שקל, אמר 100 שקל, קניתי אותו ב100 שקל. יובי? איפה הפלאפון שלי? ואני הבאתי ברכה לתמיד. ברכתי אותה ברכה לתמיד, ולאחר שאני קניתי, באתי לפה, לאשקלון, פתחתי אותו לשתיים. את הדלת הזה, הדלת הזה שמשהו שאני חתכתי, אמרתי לה, באמת, אלוהים, שייתן לך בית, כזה פרי כל החיים שלך. בבית שלך יהיה, תסתכלי, את רואה אותו? תעלי למעלה יותר קרוב למצלמה? כן, וואו, אני רואה. אני לא יכולתי להכניס אותו לאוטו. זה משהו שעשית אותו, כי לבן אדם הזה שנתנה לו, שהוא ידע, אין יותר טוב ממנו לעבוד באדמה,
כמו חכם, ונתנה לו, הוא התרגש, אפילו אמרתי לו, תגיד לי את המחיר. מה הוא אמר לי? אני לא יודעת כמה אני אמכור לך את ההוצאה. סליחה? אתה עבדת קשה, אתה עשית בגינה, אתה צריך להגיד לי, אני לא יודע למכור, לא מכרתי, רק אני נותן בחינם. לא, אל תתן בחינם. מה, אתה עבדת בו קשה, כל בוקר השקעת מים, זה לא הרבה אדמה יש לך, כמו מה זה הייתה בארץ שאיפה נולדת. אבל פה אדמה קטנה, כל אחד מקבל קצת, אבל צריך למכור. כלומר, טוב, 100 שקל. 100 שקל לא הרבה, לא יודע. אז ההרכבה קניתי ב-80 שקל, 80 שקל, חתכתי אותו עם איתי, הייתי, אמרתי, בירכתי את הבת שלי. זה הרעיון, איך עלה להגיע לזה. כל התירס, כל הדברים, כל התבלינים שמה תורה, זה משהו משגע אותי. אבל אם היא מתחילה פה גם, בטח שהיא תצליח. כי מתחילה בקטן אחר כך, היא אישה מיוחדת, אני אומרת לה, באורה מיוחדת. כן. אין לה עומס. אנחנו עוד רגע נסיים. אני רוצה להגיד כמה זה מעורר השראה לשמוע על את הסיפור שלך, את העובדה שהיית ביחד עם אנשים, את העובדה שהייתם בחברה שברכה את הנשים, את הבנות כשהם התחילו את המחזור שלהם, שנתנה להם את הכבוד להיות בבית של נשים, שנתנה להם את המרחב לנוח ולהתחזק בכל מחזור ואחרי הלידה של בנות, של בנים, ובסוף החיים, לא בסוף החיים, בסוף המחזוריות, את הקדושה של האישה המבוגרת שיש לה את חוכמת השנים. נכון. זה ממש, זה מקסים מה שאת מספרת, והייתי רוצה לסיים, אם היית מוכנה לתת ברכה לנשים שהיום גדלות בעולם, חסר להם למעגל של אנשים, מה את יכולה לברך אותם? אני יכולה לברך אותם, זו ברכה ספונטנית. כן. בורא עולם יאחד אותנו, נחזור לעבר שהיינו, אנחנו המקום פה. אמן. אמן. תודה רבה, יובי. את אוצר, הסיפורים שלכם אוצר והשראה לנשים בכל העולם. אביבה, יובי זה הבת שלך, מצטערת. תודה, אביבה. בעזרת השם, יתגשם, באמת יתגשם. באמת יתגשם, תלוי בנו, תלוי בנשים. תלוי בנו. אם שני נשים יש להם יוזמה, יכולים להשפיע על העולם. זה דרך זו, דרך הדברים של היום, טכנולוגיה מתקדמת. גם הייתי בלוס אנג'לס לפני שנה, בדיוק הייתי בחודש הזה, אני הייתי שם. הבת שלי נמצאת אצלך שם. כן, כן. אני רוצה לחזור על מה שאמרת, כי זה דבר מקסים, ששתי נשים, יש להן יוזמה, הן יכולות לשנות את העולם. אני רוצה להשאיר אותנו עם המחשבה הזאת שלך. יש לנו מחשבה ורעיון ביחד, נשים יכולות לשנות את העולם. בדיוק, נכון. גם מתגשם, גם תלוי בנו. אישה בונה לביתה, אומרים, אם אישה חכמה, אישה בונה. כן. יש גם אומרים, אבל לא להגיד פה. אבל תמיד אנחנו צריכים על הבנייה. תמיד לדבר על הבנייה. תמיד על דברים חיוביים. דברים טובים. כן. מאוד היה נעים מאוד לדבר איתך. מה זה כיפית את? מאוד כיפית לדבר איתך. בטוחה. תודה. וגם די קל לדבר איתך. תודה רבה. אני מאוד מאוד מתחברת איתך. ויובי, אני אזמין את יובי שבסוף שהיא תדבר, תסיים. בבקשה, כן. יובי, סוף ההחלטה. וואו. אולי את רוצה להגיד משהו. וואו. מה, אתם עדיין מקליטות? כן, כן, אבל אמא שלך חשבה, אולי את רוצה לעשות כמה מילות סיום. רק רציתי להגיד שיש לי אותה כל הזמן, ולכם לא.
ברת מזל את, יש לך מזל. מרגישה שאני ברת מזל, ושגם אם לא גדלתי שם ולא חוויתי, אני דרכה מרגישה את כל העוצמות האלה שלי. ומה שהיא אמרה, הברכה שהיא אמרה לנו לסיום, זה שנשים, שתי נשים, יש להן רעיון, הן יכולות לשנות את העולם. זהו. בהצלחה. בהצלחה לנו. 100%, תודה. תודה לכן.